שוב ערב טוב לכם, אנחנו ממשיכים הפעם עם שיתוף הפעולה בין מנהלת ליגת לוטו ווואלה טורס. עומדים לצידי יעל ובניהו, שניהם מתנדבים בעמותת זיכרון מנחם, עמותה למען ילדים חולי סרטן. חברים יקרים, יש לכם הזדמנות לזכות הערב בטיסה לחול, אם תצליחו לקלוע 2 קליעות מאותו היעד. יעל, את מתחילה. יעל עומדת על איטליה, את יכולה להתקרב טיפה ולכוון כמו שצריך כדי לזכות כמעט. אוקיי, תתקרבי עוד טיפה, עושים לך הנחות. תתקרבי עוד טיפה. הנה, זה ממש קרוב, אבל רחוק עדיין. אוקיי. בניהו, זה התור שלך? את הפזמון הזה נשאיר כל העונה! אוקיי, בניהו. בניהו מנסה לקלוע מאיטליה, לא מספיק. והוא עובר לפראג. בואו נראה אם יש לו כרטיס טיסה לפראג. בחוץ. תודה רבה לכם חברים, בעיקר על עבודת הקודש שלכם. שוב המשיכו לבחור ולסמס את שמו של השחקן המצטיין במשחק, אולי תזכו בפרסים. שטראוס מים, לא משנה איזה צבע אתם, במגרש הביתי, תמי 4 פרימו. בוסטון לייקרס, ב5+ לייב. אנחנו מציעים לכם את הלייקרס הישראלים מול אולימפיאקוס. והחולצות. טל, אנחנו איתך. דן שמיר וגם יתר הקבוצה